65. בוקר בריאות, אנחנו מתחילים. שלום לכם. בוקר בריאות כל יום ב-11. ולצידי כבר יושב דוקטור מיכאל יונש, מיד נשוחח, אבל נתחיל עם ניתוח חדשני למדי לחולי אפילפסיה. שלום לדוקטור פירס פהום, מומחה לנוירולוגיה, מנהל השירות לאפילפסיה ו-EEG במרכז הרפואי תל אביב, ושלום לפלג אדר. ואנחנו נתחיל עם הסיפור שלך, פלג. מתי גילו שיש לך אפילפסיה, פלג? גילו שהייתי בן 12. וממה סבלת? מה היו התלונות שהיו לך? אז התחילו בהתחלה עם אורות, כל מיני תחושות בראש. אורות זה כל מיני תחושות שמתאימות, שמלוות התקפים אפילפטיים. כן, לפני ואחרי. ואז בעצם בגיל 12, אז מה שהתחיל להיות לי פרקוסים בלילה, נפלתי מהמיטה. אתה זוכר מה מרגישים בזמן פרקוסים? אז בגדול, ברוב הפרקוסים זה היה מתוך שינה, אז אני לא זוכר, אבל אני זוכר שהייתי מוצא את עצמי על הרצפה, קם עם כל מיני חבלות. איך זה השפיע על החיים שלך, פלג? אז נורא נרתעתי מלספר את זה לחברים, לא יצאתי לטיולים שנתיים, ובגדול יש הרבה מאוד פחד שכל הזמן יגיע עוד התקף. דוקטור פירס, איזה טיפולים קיימים היום באפילפסיה? הטיפול הכי שכיח שהוא בשימוש אצל כל המטופלים זה טיפול תרופתי, תרופות אנטי-אפילפטיות, שהמטרה שלהם זה למנוע את ההתקפים. אז זה הטיפול הבסיסי שכל מטופל עם אפילפסיה מקבל. וזה עוזר בצורה טובה ל-70% מהמטופלים עם אפילפסיה. שליש מהמטופלים שלא מגיבים לתרופות, יש להם אפילפסיה עמידה לתרופות, אנחנו יכולים להציע להם טיפולים אחרים, שהם טיפולים ניתוחיים. יש טיפולים של השתלת קוצבים לאפילפסיה, ויש טיפולים שהם טיפולי כריתת מוקד אפילפטי, ויש את הטיפול של צריבת מוקד אפילפטי בלייזר, שזה הטיפול שפלג... אז מילה אחת. השתלת קוצב, איפה משתילים אותו? אז יש היום שני קוצבים, קוצב אחד על הווגוס השמאלי, שזה מחוץ על בצוואר בעצם, משתילים. זה לא כרוך בפתיחת הגולגולת, והקוצב השני, שזה קוצב מוחי עמוק, מושתל בתוך המוח, שני קוצבים שיורדים לגרעיני הטלמוס, שזה אזורים במרכז המוח, וקיצוב שלהם בעצם מפחית עוצמת ההתקפים. הטיפול השני שאמרת שהוא קיים זה טיפול ניתוחי, כלומר קריטה של המוקד, מה עושים? בשביל זה צריכים לפתוח את הגולגולת. נכון, הטיפול הוא בעצם אנחנו מזהים על ידי סדרה של בדיקות, בדיקות של פעילות חשמלית של המוח ובדיקות הדמיה. אנחנו מזהים איפה המוקד, מה המיקום של המוקד ומה הגבולות שלו, ובצורה ניתוחית המנתח בעצם מגיע לאותו אזור ו... קוראת את המוקד הזה. ומה הטיפול שפלג עבר? בעצם פלג עבר סדרה של בדיקות שבסופו של דבר הצלחנו לזהות בהם את המיקום של המוקד בצורה מדויקת, והוא עבר ניתוח שבו משתילים קטטר שבקצה שלו יש מקור של לייזר. הניתוח הזה מבוצע על ידי נוירוכירורגים, שהקצה של הקטטר נמצא בתוך המוקד, ואז... זאת צינורית. צינורית. שבקצה יש מקור לייזר, ואותם אתם מחדירים דרך נקב בגולגולת? נכון, נקב מאוד מאוד קטן, מדובר על נקב של כמה מילימטרים, ואז המטופל, פלג, עובר ליחידת ה-MRI, תחת הדמיה של MRI רציפה. יש חימום של אותו מוקד אפילפטי באופן רציף, תוך כדי קבלת פידבק דרך ה-MRI, וככה אנחנו בעצם עושים צריבה של המוקד שאחראי על ההתקפים, וככה אנחנו בעצם אמורים למנוע את ישנות ההתקפים. למי הטיפול הזה מתאים? הוא מתאים לכל חולי אפילפסיה? האם אפשר להגיד שבעתיד הקרוב, במקום לעשות ניתוח, פתיחת גולגולת וקריטה של המוקד באופן כירורגי, אפשר יהיה להשתיל את אותה אלקטרודה ולצרוב גם מקומות נוספים? אז חשוב לי להדגיש פה שהטיפול הזה מתאים לחלק מהמקרים, שבהם המוקד הוא יחסית קטן ויחסית מוגדר. זאת אומרת, זה לא מתאים לכל המטופלים שיש להם אפילפסיה עמידה, ועדיין בהחלט יש מקום לניתוחים פתוחים, אבל במקרה שהמוקד הוא קטן, מוגדר, אז בהחלט טיפול בלייזר הוא טיפול אופציה טובה. וזה אומר שפלג היום בריא לחלוטין? פלג היום, אנחנו מכירים הרבה זמן, הוא כרגע בלי התקפים כבר קרוב לשנה. יפה מאוד. אבל אני חושב שהוא עברי, אני... כן, נקווה. איך אתה מרגיש פלג? כמו חדש? אני מרגיש מצוין.
כבר אין את החשש הזה שאולי הולך לקרות עוד התקף, וממש כמו שדוקטור פירס אמר. תוכל לצאת עם הכיתה בלילה לטיולים. קצת מאוחר מדי, זה אבל כן. ואני מרגיש מצוין, כמעט שנה, כמו שדוקטור פירס אמר. אתה גם מכוסה בכמות קטנה של טיפולים, טיפול תרופתי מגן? אז כרגע כן. כמות קטנה. אני מקווה שממש בקרוב נתחיל להוריד את הטיפול התרופתי. בשורה טובה, בשורה טובה לכל מי שסובל מאפילפסיה. תודה רבה לדוקטור פירס והום ולפלג הדר. ואנחנו עוברים לנושא הבא. שוב שלום לדוקטור מיכאל יונש, שהוא מצנתר לב וכלי דם בארצי.